לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק. לידור החונק, לידור החונק, לידור חונק, כן הוא שוב חונק. לידור החונק, לידור החונק, כן הוא שוב חונק, זה לידור החונק.